ראינו שכמות הפרי בשרביטים היא לא מה שמבטיחים לנו, הערכים התזונתיים של גבינות הפרי לא שונות בהרבה מממתקים רגילים. יחד עם זאת, מצאנו הבדלים בין השרגונים מבחינת הטעם והאיכות. במקום האחרון, הקרחון של שופרסל שאין בו שום רכיבי פרי, במקום הרביעי לקרינריה, עם אחוזי פרי נמוכים. במקום השלישי, יופי, עם ריבת טוב וכמויות גדולות של סוכר, במקום השני לפרוטי, מצפרות והרבה סוכר, ובמקום הראשון סולרו, עם כמות הסוכר הקטנה ביותר, ואתה, הטוב מכולם. אז, מכיוון שזה לא עובד, לא נצטרך לאכול את זה בתור בירה. נכון, אבל אני יודעת, יש להשלות את עצמנו, שהרווחנו מזה משהו מבחינת בריאותית,